איך הופכים התנגדות של הילד שלנו לשיתוף פעולה? אתם בטח מכירים את הרגעים האלה שאתם נכנסים לאוטו ואתם מאוד ממהרים ואתם מבקשים מהילד שישב בכיסא בטיחות כדי שתוכלו לחגור אותו, והוא קופץ מצד לצד וצוחק איתכם ואתם כבר מבקשים כמה וכמה פעמים, כבר הספקתם לצחוק, אבל עולה בכם כבר הדחף לצעוק עליו שישב כבר ושתיסעו. אז במקום צעקות ועצבים, בואו תנסו משהו אחר, כי הרי זה במילא לא עובד. ילדים מונעים מקשר, מחיבור. יש יותר סיכוי שהם ישתפו איתכם פעולה כשתחברו אותם אליהם. אז איך עושים את זה? תפתיעו אותם, תחדשו, תעשו משהו אחר, תגידו להם את אותם דברים בלחש. או לחילופין, תלחינו את זה, תגידו להם את זה בשירה. כך בעצם אתם תקרבו אותם אליכם, ויהיה יותר סיכוי שהם יקשיבו לכם מאשר שתצעקו, תכעסו.